אז קוראים לי גיל אייזיק, אני בן 29. במקור אני מאפולה, מהצפון. ואני עושה מוזיקה בסגנון אינדי פופ, אינדי רוק עכשווי כזה. גדלתי על מטאל, ג'אז, כל מיני סגנונות, רוק כזה, 2000, ולאט לאט התחברתי יותר לסגנון של הפופ. גדלתי על מייקל ג'קסון, קווין, ואיכשהו שילבתי את עצמי לתוך אלבום אחד כזה שהוא כל מה שגדלתי עליו. איך התחלתי לנגן? האמת שמגיל קטן אני שומע מוזיקה ומנגן כזה, אתה יודע, על המחבטות במטבח של אמא שלי וזה. וקנו לי כזה אורגן כזה שאתה לוחץ והוא עושה איזה פליי דמו כזה. בכיתה ז' התחלתי לנגן סקסופון, היה לנו כזה דבר באפולה שנקרא כיתה מוזיקלית. וזה היה הכלי הראשון שלי למעשה, ואז כאילו זה באיזשהו שלב אמרתי, טוב, מגניב, סקסופון, אבל בא לי כאילו, גדלתי על רוק אנד רול, חלמתי להיות בבמות וזה, אתה יודע. אז כאילו, קנו לי גיטרה, ואז התחלתי גיטרה בס, קלידים, עברתי כזה כל מיני, ובתכלס הכלי העיקרי הוא גיטרה. אחרי הצבא השתחררתי וזה, מסיבות טבע וזה, נכנסתי קצת לסצנה של האלקטרוני, דאון טמפו, טראנס, כל אלה. וראיתי די-ג'ים ואמרתי, בואנה, זה לא, כאילו, הרבה אנשים אומרים שזה כזה מישהו בא לוחץ פליי, אני לא חושב ככה, זה אומנות כאילו, גם אם אתה יושב באיזו ישיבה ומשמיע עכשיו מוזיקה לחברים, מבחינתי זה אומנות אם אתה יודע לנווט את האווירה ולקחת אנשים לאיזה מסע מסוים, מסע מוזיקלי, מבחינתי זה מדהים. אז אמרתי, וואלה, גם אני רוצה. בהתחלה הייתי די-ג'יי, פתאום אמרתי, בואנה, גם בא לי ליצור, ואז יצרתי אלקטרוני, שזה גם השפיע על האלבום, כי עשיתי המון המון כל מיני פרוגרמינג כזה, וכל מיני ביטים שאני הכנתי מהידע שלי, מהיצירה של בכלל טראנס, שזה מגניב. אז הופעתי, הייתי בכל מיני מועדונים בארץ, עליתי לייב גיטרה כזה, סטייל בליס, סקאזי כזה. בתור אחד שגדל על אינפקטד, עוד לפני שידע מה זה הסצנה של הטראנס, לפני שיצאתי עוד למסיבות וכאלה, אז אינפקטד מבחינתי היו כאילו אלוהים. גם כל האלבומים שלהם, וזה, כל הזמן אומרים אינפקטד הם טראנס, מבחינתי אינפקטד הם אחת ההשפעות הכי גדולות שלי, כאילו, בכל דבר, גם בטקסטים וגם בהגשה וגם בשיאים שהם מגיעים אליהם בשירים שלהם. לא רק ברטרו שלהם, כאילו, Vicious Delicious זה אלבום שהשפיע עליי בצורה בלתי רגילה על כל החיים שלי, מבחינת רגש בשירים, רגש בהגשה, בשירה, הם פשוט מדהימים. וואו, Smoking Out the Window של ברונו מרס ואנדרסון פאק מהחדש, אימאלה, אלבום מופת בלופים מהרגע שהוא יצא, אני לא שומע מוזיקה אחרת. אז ככה, Please Don't Go נכתב בעצם על תהליך פרידה. בעצם על אהבה שהתאפשרה רק לאותו רגע. ובכל פעם, גם בפזמון, אני אומר, Every time we talk about the future, all the magic turns into fear. זה כאילו, כל פעם שאיכשהו התחלנו לדבר על מה יהיה הלאה, והאם זה יכול להיות איזה, לקבל איזושהי צורה או הגדרה כלשהי, אז היא פתאום התרחקה, וזה בעצם, הבנתי שזה יכול לקרות רק ברגע הזה, בלי התחייבויות ובלי כלום. ובעצם הבתים מספרים על כאילו, על התהליך של הפרידה, איך זה היה בהתחלה, איך זה היה קצת אי ודאות. ואז זה עבר יותר ל... זהו, זה נגמר. מה חשוב לי להביע ביצירה שלי? וואי, זו שאלה מדהימה. אני חושב שבתור אומן, שאלתי את עצמי הרבה את השאלה הזאת, כי בדרך כלל שאתה עולה לבמה ואתה יורד ממנה, תמיד יש את האנשים שאומרים לך, וואו, וזה, ועם תורה, ואתה מדהים, וזה, ואתה לפעמים מרוב מחמאות ומרוב ביקורות שהן לאו דווקא רעות, אתה מוצא את עצמך יותר הדמות, ולמדתי מה שאני רוצה, בשנתיים האחרונות למדתי את זה, כי הייתה הקורונה, ואז היה פחות הופעות, והיה לי זמן לחשוב בין הופעה להופעה, ואתה לא מופיע כזה בבמה הפתוחה הזאת, ופה, ודי-ג'יי פה, ומתקלט, פתאום אני לא יודע איך לקרוא לזה, הגל של כל ההופעות הוא פתאום נרגע, ויש לך הופעה פעם בחודש, ואז יש סגר, ויש לך הופעה פעם בשלושה חודשים, והזמן הזה גרם לי ללמוד המון על עצמי, הרבה דרך כאב גם, כי אתה רגיל להופיע כל כך הרבה, ופתאום כזה אין הופעות, והבנתי שהמטרה שלי בסוף היא להביא את עצמי אותנטי ולגרום לאנשים להרגיש את האותנטי שלהם. כאילו, גם עכשיו, תוך כדי שאני מדבר, אני כאילו, לא, אני לא בדמות שלי, אני לא גיל אייזיק. אני עכשיו איתך, אני פה, אני גיל, כאילו. זה המטרה שלי וזה גם מה שאני רוצה להביא בהופעות שלי. כאילו, לעצור רגע בין כל נאמבר לנאמבר ואווירה וכיף וכאילו ביצועים מטורפים ושמח,
אני רוצה להביא אנשים כאילו שיבינו שהאותנטיות זה הדבר שמנצח את העולם הזה, כאילו לא משנה איפה תהיה, תהיה אותנטי, ומה שמגיע לך, מגיע לך והוא יבוא. ושאנשים יתחברו לרגש שלהם, לרגש האמיתי, כל האלבום הזה מספר על סערת רגשות אחת גדולה, דרך כאב, דרך התרגשות, פנטזיה, אכזבה, תקווה, הכל. ובסופו של דבר, דרך השיעורים האלה, אתה בעצם מגלה את עצמך ואת האמת הפנימית שלך, את האותנטיות. It's not me, it's not me, it's you.